שלום לכולם, כאן בועז. ארבעה תרגילים, 40 שניות עבודה, 20 שניות מנוחה, שני סטים, יצאנו לדרך. תרגיל ראשון, אנחנו מכופפים רגל ימין, אוקיי? ונוגעים עם רגל שמאל ברגל ימין. כל פעם לסירוגים, אוקיי? נשארים גם לשער. שלום. יצאנו לדרך. קדימה. לאט לאט. מסוים, קצב, בת קדימה, גב ישר, ככה זה נראה מהצד, יד רגל נגדית. ומאוד, אפשר כמובן פה להגביר את הקצב. מעולה, תרגיל שני. אוקיי, אני יורד למען סקורות, מגרד מעט את הרצפה וחוזר חזרה. נמנח פלנק לעמידה. אוקיי? תגיד לזה, משתתפים בו כל קבוצות השרירים. יאללה, צאנו הדרך. מען סקורות. חמעבר לפלנק וחזרה לעמידה. ככה זה נראה מהצד. נאמן, זוחל, עובר למנח פלנק וחוזר לעמידה. לאט לאט. איזה יופי. תרגיל מצוין. עכשיו לשמור פה על גב ישר. מעולה, יפה מאוד. שוכבים על הגב. התרגיל הזה נקרא פינגווין. בעצם מנתקים מעט את השכמות, להרגיש שהבטן כל הזמן סופה, ונוגעים בקרסול. לסירוגים או בשוק. עכשיו, קדימה, לאט לאט. בטן כל הזמן סטטית. אפשר לגעת בשוק גם. עם השכמות כל הזמן מנותקות. אפשר תוך כדי לעצור לשנייה ולהמשיך. כל שש אפשר לעצור. שש. שתיים. להרגיש שהבטן כל הזמן צופה. מעולה, נשארים נשכב, אנחנו נשארים נשכב ובעצם מרימים את הירך, מפרק הירך למעלה, עם קו ישר, אני יוצא לשנייה, שנייה וחצי, ויורד למטה. זה התרגיל. אוקיי, קדימה. שתיים. תרגיל מצוין, גם לזוקפי הגב. גם לפושטי הירך, בזמן אפשר לצום עיניים, שאפשר אם רוצים, אפשר לצרף לידיים גם לתרגיל. סיימנו סט ראשון, ואני מזכיר, תרגיל הבא, מכרע צידי, יד הרגל נגדית, נוגעת בה, מנסים לגעת בכף הרגל, הנה זה מתחיל, חמש שניות, מזכיר לכם לשים את המוזיקה שאתם אוהבים, ויצאנו לדרך. יפה מאוד. עליה מהצד. מי שרוצה יכול לעשות את זה בקפיצה כלילה, okay? ואז מעט לעלות את העצימות וגם להרגיש טיפה שהדופק עולה יותר. מי שלא מצליחה לבצע כפיפת גב משמעותית, לא חייבים, כל מצוין, רק מעט לכופף את הרגל בנקודה הזו, הרגל השנייה ישרה,
שימי לרגל השנייה שלך. מעולה. מעבר לפלנק, ממנח עמידה בשחילה, תרגיל מספר 2. קדימה. חמש. יצאנו לדרך. קדימה, עברתי לפלנק, שומר על גב אישה, ועולה. שימו לב, קצב מאוד בינוני. אני רוצה כן להגיע בזמן שיש לי לאזור ה-6-8, בין 6-8 חזרות מהתרגיל. אפשר לעשות את זה ביחד איתי, שמור רגע נשאר. איזה יופי. מעולה. תרגיל מספר 3, פינגווין, בטן פינגווין, זוכרים? זה הדבר. מעט מנתק שחמות, וכל שש אני יורד למטה, חוזר למנח לשכיבה. אוקיי? זה שכיבה קירוס. שש, קח אוויר, איזה כיף. מרגישים לקחת את היד שלכם ולהרגיש שהבטן אסופה. שש. מעולה. עכשיו אנחנו עושים תרגיל שנקרא ברידג', גשר. אוקיי, הרמת הנמלה לחכות שתי שניות ולהוריד, אוקיי? הנה מתחילים, עוד 5 שניות, תרגיל אחרון. יפה, התחלנו. ובמה בשיא הקיבוץ, אני מחכה שתי שניות, יפה. עכשיו אם אני רוצה לשתף את הידיים גם, אז בעצם הרמה ומחזיר. תרגיל מצוין לפושטי הגב. איזה יופי. מצוין. תודה רבה שהייתם איתי. סיימנו תרגיל את אימון מספר 3. אם יש לכם שאלות, בקשות, אתגרים שהתקלתם בהם במהלך האימון, נא לרשום לי למטה בתגובות. אנחנו נתראה באימון מספר 4. תודה רבה.